מאז המוות של מייק ברנד לא היה זמר ישראלי שהצליח כל כך מחוץ לישראל. הדימוי של זיקוק שפורץ ומתפוצץ ומתכלה ונופל מלמעלה, במקרה הזה הוא דימוי כמעט מפחיד. מייק ברנד התאבד בשיא ההצלחה שלו, לסמו התמה, הסרט התיעודי על חייו, הוזמן לפסטיבל כאן השנה, בדיוק אל המקום שבו בלילה אחד משה ברנד מחיפה הפך לזמר הבינלאומי מייק ברנד. אנחנו ליווינו את האח צביקה ואת יוצרי הסרט לשם, במסע שהתחיל בתזמון מקרי, ממש כמה ימים לפני הנסיעה באזכרה השנתית של מייק. שלושים ושלוש שנים עברו, והמעריצים עדיין ממשיכים להגיע להזכרה של מייק ברנד בבית העלמין בחיפה. את מגיעה לפה כל שנה בהזכרה? כל שנה זה מעט מדי להגיד, אני מגיעה כמה פעמים בשנה, ביום הולדת שלו, ביום השנה הלועזי. כל חודשיים כמעט מגיעים לכאן מעריצות ומעריצים שמגיעים באופן קבוע וסדיר, כן. אני מנסה קצת להידמות עם התסרוק, לכן גידלתי את השיער הזה. תודה מייק, תודה, תודה, תודה ותודה לאין סוף. מרגשות אותי, המעריצות מרגשות אותי כל פעם מחדש. אני פשוט עמום, את יודעת, מעריצים נאמנים הם כל שנה כאן, וזה... זה עושה לי טוב, זה כמו משפחה מנחמת. כמה ימים אחרי ההזכרה הזו, המריץ צביקה, אחיו של מייק, לריביירה הצרפתית, לכאן, להקרנה חגיגית של הסרט "לס מוע תמה", ממש במקום בו התחיל מייק את הזינוק שלו למעלה. זה כזה מין מעגל שנסגר, הכי הופיע כאן לפני בערך 33 שנים, והנה במוצאי שבת הקרובה מקרינים את הסרט על חייו של מייק. מרגש. Le garçon qui vient maintenant arrive d'Israël. Et ce garçon là, c'est son premier disque et son premier gala. למעשה זה התחיל ממול. פעם, לפני שהיה שם נוגה אילטון, שם היה את הפסטיבל של מידם ב-1970, ושם חשפו את מייק פעם ראשונה. Tenez-vous bien, vous n'allez pas le croire et pourtant c'est vrai. זה היה 7 חודשים אחרי שהוא הגיע לצרפת ועבדו איתו על השיר לסמואת אמת. חיכו לפה, למידם, לכאן, לחשוף את הפעם הראשונה לציבור הצרפתי. דנקה שיין, גרציה. בוא, איזבל. מייק ברנד. לסמואת אמת. כולם שם רעדו מפחד, הוא בעצמו רעד מפחד, ואנחנו יודעים שהוא לא ידע מילה בצרפתית באותו זמן. זה היה פעם הסרט, הוא כתב לסמואטמה בעברית, וזהו. ופשוט מאוד בערב אחד הוא הפך לסופרסטאר. והשבוע אחרי זה הוא מכרו 300,000 עותקים של הסינגל של לסמואטמה, ומאז הוא קצת למד צרפתית. Je vais vous demander une petite question tout de même. Quels sont les chanteurs que vous préférez actuellement? Tom Jones, Engelbert Humperdinck, Beatles, Aretha Franklin. Et en France, qu'est-ce que vous préférez? Good steak. Chateaubriand. Chateaubriand, pas l'écrivain, bien sûr. Beautiful girls, yeah. הסיפור של מייק ברנד, הילד מהעיר התחתית בחיפה שהפך לכוכב על בצרפת, היה יכול מזמן להפוך כבר לסרט. אלא שכדי להפיק סרט כזה היה צריך לרכוש צילומי ארכיון מהטלוויזיה הצרפתית במאות אלפי דולרים. מי שנכנס לעניינים ושם את הכסף הייתה חברת התקליטים, לא בלי סיבה. מייק ברנד עדיין מוכר בצרפת תקליטים, וכדי להבין כמה, לא צריך להתאמץ יותר מדי, מספיק ללכת על הטיילת בכאן. Laisse-moi t'aimer. Yeah, that's right. Laisse-moi t'aimer. C'est ma prière. Ton, ton, ton. C'est ma prière. מדי פעם מצטרפים למועדון עשרות מעריצים חדשים שנולדו אחרי מותו של מייק וגילו את השירים של מייק שנים אחרי מותו של מייק. ומה זה התלהבות ומה זה הערצה. Accord perdu, je t'ai demandé. À
הזמר משה מייק ברנד מת. מצאו את גלייתו אתמול בצהריים על המדרכה מתחת לדירה ברחוב ארלאוזה מספר 6, אורפו נח בתוך שלולית של דם. הרבה מעריצים מסרבים עד היום להאמין שמייק ברנד התאבד דווקא בשיא ההצלחה. הפרשנים למיניהם אמרו שהלחץ של תעשיית המוזיקה הצרפתית בשילוב עם ילדות כדור שני לזוג ניצולי שואה היו קצת יותר מדי. כשהתחלנו לסרט שמענו כל כך הרבה תיאוריות. שייך סעודי ששלח להרוג אותו, היה לו רומן עם הפילגש שלו, המוסד הישראלי היה מעורב, מפה ודודה חדשה. אבל מאוד הבנו שהסיפור הוא סיפור פנימי של הנפש שלו, של התמוטטות. אתה רואה כמה מושלה רוצה להצליח ורוצה לכבוש את העולם, ומושלה לא בטוח אם הוא רוצה לשלם את המחיר. אוי לדן גלה שתובה קפי דומולי. Oui, oui, très jeune, très jeune. Alors qu'est-ce que vous avez fait? Je dis écoute, excuse-moi, je suis très fatigué, je vais dormir. Mata mami. Oui, t'es bête. ובחזרה להזכרה בחיפה, שם נסגר עוד מעגל. האחיינית של מייק, יונה, שגדלה בצרפת, רוצה עכשיו גם היא להפוך לזמרת. Dis-lui, fais ça pour moi. Dis-lui que le jour sans elle me semble moins long. My parents met in the ceremony when Mike died in Paris. They met in this moment. היא הולכת בעקבותיו. מה אתה אומר על זה? אני לא מאושר במיוחד, גם בגלל הניסיון אמר שמשפחתנו הניסיון הזה שמשפחתנו זכתה בכזה דבר עצוב וטרגי, ואני חושב שהשואו ביזנס בצרפת הוא מקצוע מאוד קשה. ההגדה הזאת עוד ימשיכו לספר. ה-DVD של הסרט לסמואת תמי